אני אסיים בדבר אחד שכתבו אותו בעלי המוסר ביישוב הדעת, שזה טוב לתלמיד חכם, אבל זה טוב לכל אחד מאיתנו, כי היום הפסיכולוגים, בוא נגיד מי שפה זקוק לפסיכולוג, מקבל עכשיו עצה לחיים, חסכתי לו 900 שקל ביקור באיזה מקום. כי זה בעלי המוסר לימדו אותנו, גדולי המשגיחים, וזאת האמת. רוב האנשים בעולם שלנו היום מתהלכים בעולם לא מתונים. לא מתונים זה נקרא בלשון העם לא רגועים. למה אתה לא רגוע? למה אתה לא מתון? שימו לב כל אחד על מהלך היום שלו. כמה דברים אנחנו רוצים להספיק לעשות בשעה, ובסופו של דבר לא עשינו כלום. אני לא מדבר על המסכנים שכבר קברו את עצמם חיים, שהוא מדבר בפלאפון, ואומר רגע, רק שנייה, וכל היום עסוק ב-200 דברים, מדבר עם ההוא ושתי אנשים, רגע. גדולי בעלי המוסר כתבו שיישוב הדעת הוא הדבר הגדול ביותר הנצרך לאדם לעבור את העולם הזה בשלום. מה זה נקרא יישוב הדעת? מה הם כתבו בתורה? כשאתה לומד, אין לך בעולם כלום חוץ מלימוד. כשאתה מתפלל, אין לך בעולם כלום חוץ מתפילה. כשאתה אוכל, אין לך בעולם כלום חוץ מהאוכל. כשאתה יושן, אין לך בעולם כלום חוץ מהשינה. כשיש לאדם סדר ברור, מוגדר בחיים, הדברים נעשים ביישוב הדעת. אנשים היום אוכלים סביב עיתון, סביב פלאפונים, סביב. אם אנשים היו קוראים מה היום דעת מחקרי הרפואה והפסיכולוגיה על האנשים האלה, האנשים האלה לא נקראים אוכלים. כי פה אין זיכרון שאכלתי. אתה תראה אותו כל היום מחפש לנשנש בדברים. ביסלי, במבה, רגע, אכלת אבל לא? למה בדורות הקודמים היה 3 ארוחות וזה היה נגמר? זה היה נגמר ב3 ארוחות ביום וזהו. כי אנשים אכלו, אז הם ישבו לאכול. לא היה טלפון אלחוטי. לטלפון היה צריך לקום למקום אחד בבית. גם אי אפשר היה להסתובב עם זה עד הספה, היית צריך לעמוד, הכבל היה כזה אורך. ואם היית מחייג 6 מספרים ותפוס, אני לא מנסה עוד פעם, מה, ישבר לי האצבע בשבילו? עזוב אותי, יאללה. ואם הטלפון היה מתקלקל, אתם יודעים, היית עושה 0, מי שהיה הרבה אפסים היו כללים אותו. 0, עד שזה עוזר. 9, די, עזוב אותי. יושב אוכל, קורא עיתון. גנבו. יש עמוד, לא תגנוב. עמוד הבא. לא תרצח. לא תנאף. לא תחמוד. זה רצח את הילד שלו, הוא נפל מקומה שביעית. תגיד לי מה אתה, ראש זקה, מה אתה מנהל הענף חברת קדישה, מה אכפת לך ממת מחי, דחילק, אתה יודע מה קורה איתך? שב תאכל, תתנתק מהעולם, תלעס. אתם יודעים כמה בריא ללעוס? כמה הרמב"ם כותב לא לאכול דברים ולבלוע אותם? אנשים הם לא לועסים. אין לו זמן ללעוס. מה יש? באדם יושב באולם, אוכל, מדבר. אדוני, אני אוכל, אני עכשיו בצלחת. שיגידו לך, לא רוצה להשתמש במילים שיכולים לפגוע במישהו, אבל שיגידו עליך מה שיגידו. כשאתה תלך להלוויות שלו אחר כך, של ההוא המסכן, שקיצר את החיים שלו, נראה יצחק מי שצוחק אחרון. בן אדם שאין לו סדר, הוא לעולם לא יכול להצליח בכלום. תסתכלו אנשים שאין להם סדר. אתה רוצה להוציא עכשיו, אומר לך, אדוני, יש לך קבלה, יש לך, תביא לי את הפתק שהלוויתי לך. מוצאים מפה ערימת פתקים, מוצאים פה ערימת פתקים, מפה ערימת פתקים, הופך. למה אתה לא מסודר? ההלוואות נמצאות פה, פירעונות נמצאים פה, כסף נמצא שם. תסדר את הדברים. אני לא יודע מה ההכנסות שלי, מה ההוצאות שלי, מה אני מרוויח. אז איזה חיים זה? סדר ויישוב הדעת
זה אחד הדברים שזה נכס לאדם, בלימוד התורה בפרט, אבל גם בעולם הכללי. אם אדם יצא מפה היום עם העצה הזאת, החיים שלו יראו אחרת. זמן לימוד תורה זה לימוד תורה, זמן תפילה זה זמן תפילה. לעולם לא תוכל לתפוס אותו בפלאפונים כשהוא בתפילה, כי עכשיו אני בתפילה. עכשיו אני בתורה. לעולם בזמן העבודה לא תוכל לדבר איתו דברי תורה. אני עכשיו עובד, עכשיו אני נמצא בעולם המעשה. אחד הבעיות החמורות שיש בשלום בית, שיש בפירוק שותפות בין שותפים, חוסר הגבולות והדברים הברורים, עד איפה זה התחום שלך, מאיפה מתחיל התחום שלי. זה לא נעים. עדיף לפתוח את הלא נעים לפני, מאשר להיפרד בלא נעים אחרי. יישוב הדעת וסדר, זה הדבר הכי ברור שבעולם. סיכמנו בחיים בבית יהודי, בית יהודי תורני, לא תשמעו מריבות. יש סדר. האישה יודעת את התפקיד שלה, הגבר יודע את התפקיד שלו, הוא לא מתערב בתפקידים שלה, היא לא מתערבת בתפקידים שלו, יש סדר, יש יישוב הדעת. כשיש יישוב הדעת, זה אומר האם רמת, זאת אומרת שיש דעת, וכשיש דעת יש הכל. דעת קנית, מה חסרת? אבל כשדעת חסרת, מה קנית? כשאין שכל, אז מה שווה כל מה שיש לאדם? יישוב הדעת, ראש וראשון לכל הדברים כולם.